תלמוד איסור ספירות, הדף היומי. אנחנו לומדים היום בעזרת השם עמודים תף קוף יוד א' תף קוף יוד ב'. בשיעור הקודם דיברנו על ג' מיני רצונות שיש באדם שמתבטאים באותיות שנובעות מעולם הניקודים. בעולם הניקודים התחלנו להתעסק עם הלמטה מטאבו. למטה מטאבו זה בחינת המלכות, ובמלכות יש את צד האותיות, ולכן עולם הניקודים מבטא לנו את האותיות. כי הרי מיד ישאל כל אחד מכם, מדוע אתה מדבר איתנו אתה על האותיות, וגם על האותיות שכתובות בתורה וצורת התיוג שלהם? הרי היינו מבקשים לדעת על האותיות, היינו יכולים לדעת על האותיות מתוך דלת בחינות דור ישר, או מתוך עולם אדם קדמון, או מתוך העיגולים, או מתוך נקודות דסג שהוא שורש לכלים, נקודות, סליחה, דגלגלת שהוא שורש לכלים. ולמה דווקא אתה מלומד אתנו על החסרונות מכאן? התשובה היא שזון מהווים את החסרונות בעולם, ועל בסיס הזון דנקודים נבנו זון דאצילות, והתורה הקדושה נכתבה על פי זון דאצילות. ולכן הזון דאצילות הם הכלים המדוברים, הם נובעים מעולם הנקודים. ראינו באותיות אלו שהם הרצונות ג' מינים, כאלה שהם בקדושה גמורה, שהם גלגלת בעיניים דאבא ואמא שלא נשברו. עוד ראינו שהם נקראים מלאכת סופר. עוד ראינו כלים של אחב דאבא ואמא שנשברו, לא נשברו, נתבטלו, אבל לא נשברו, לא ירדו למטה מפרסה, אבל בכל זאת לא נשארו בראש, ירדו לבחינת גוף, ולכן הם מתויגים בתג אחד, והם נקראים בדק חיה, שהם צריכים בדק מצד אור החיה. וראינו את הכלים שנפלו לגמרי לטומאה, שנקראים שעטנז גץ, שהם מבחינת סיגים, ונתנו בהם כמה סימנים, ששעטנז זה כלאיים, תודה רבה, ששעטנז זה מבחינת כלאיים, וכלאיים הרי אסורים, ועוד שיש בהם גץ כמו ניצוצין שנופלים לכיפות ומתקבים מיד. עוד ראינו ששעטנז זה שטן עז, שמראה על הטומאה שהייתה בקליפות. את המושג בדק חיה הסברנו על זה כך שבדק, בדק הבית, זה תיקון, זה תיקון של חסדים, וחיה זה מדרגת חוכמה, שזה הזיווג שבו נעשה גדלו דאבא ואמא. עתה אנחנו רוצים ללמוד מלמדי שממשיך ללמד אותנו על הבחינות הללו של הכלים, אבל רוצה לתת לנו מבט קצת יותר עליון, מבט של השורש של עולם הניקודים, של בחינת עולם פרצוף השערות שממנו נבע עולם הניקודים, שזה הפרצוף שמקשר בין סג לבין עולם הניקודים, ודרכו אפשר לראות עוד מבט על אלו הכלים. וכך אומר לנו באות למדי, הוא כבר נתבהר למעלה כי אלו הזין מלאכים שעליהם למדו שם מבחינת שעטנז גץ, לקחו הערותיהם מחמת הסתכלות אור עיני אק באורות הקודים. מה זה הסתכלות אור עיני אק? רוצה לומר שזה הסתכלות לזיווג דעקה, אור עיני אק, הכוונה זיווג על צמצום א' באורות הקודים. בבחינת התפשטותם למטה במקום הגוף של אק, דיינו התוך למטה מטבור,
למעלה מטבור מבית המזלות, ולכן נשברו. זאת אומרת, שאומר שהזד לנקודים מתוך הזיווג של השערות קיבלו מלמטה מטבור דאק, מבית המזלות, שהם לא בחינת ראש ולא בחינת תוך, שהם למטה מטבור, ולכן הם נשברו. למה? כי חסרו מהם הערת גר שבו. והערת הגר נמצאת רק למעלה מטבור. הערת שלמות באה מראש. והם לא קיבלו לא מבחינת החפ במקום יציאתם, ולא מבחינת שיבולת הזקן, אלא קיבלו רק מבחינת חותם פה, או מבחינת בית המזלות שלמטה מהטאבו. שם החב במקומם למעלה. מי זה הראש? הראש זה החב במקומם למעלה, שיש בראש, כשיצא זיווג דה שערות, אז בתחילה זיווג היה בנקווה עיניים דה סג. אנחנו רואים בציור הזה של זיווג השערות, שהחפ הראשונים שיצאו מבחינת השערות הם החפ במקום יציאתם. אז עד הנקודים קיבלו רק מבית המזלות, שהם למטה מטבור דאק. פה זה מקום טבור דאק, אפשר לראות את זה יותר טוב בציור הזה אולי, יחד עם הטבור דאק. זה המקום שהוא טבור דאק. הם קיבלו, אז עד הנקודים קיבלו מבית המזלות שהם למטה מהחפ במקום יציאתם, ולמטה משיבולת הזקן, שהשיבולת הזקן זה החפ שלו במקום יציאתם. אז זה אומר שהם החפ במקומם למעלה, אז הם לא קיבלו מהגר. מהגר הכוונה היא מכל הראש של שערות דקנה, כי כל זה הראש של שערות דקנה, גלגלת הביניים והחפ, וזה בית המזלות. הוא אומר שהם לא קיבלו מבית המזל, שהם לא קיבלו מהגר, לא מהחפ במקום יציאתם ולא מהחפ שלא במקום יציאתם, והם קיבלו למטה מטבור דפרצוף השערות, ולכן אין להם בחינת ראש לזד הנקודים שקיבלו משטח עליון לשטח תחתון, או הם נקראים גם מזל עליון ומזל תחתון, כי הם 10 ספירות לסיום. זה מה שאומר פה, ולכן נשברו פנים ואחור, ולכן נתייגו אותם הכלים דזד הנקודים כשבאו בעולם הצילות, דהיינו מצד זון דהצילות שהם אותיות התורה, הם נתייגו בגימל תיוגים בכל אות מהם, לאות חיסרון והיעדר גימל מנאורות. איזה גימל מנאורות? בחינת הגר, כתר חוכמה בינה המצביע על שלמות, ומה שיש בהם חותם פה אין זה מועיל להם. דהיינו, חסר להם את כל מה שיש פה בראש, גם את הראש הפרטי של שערות דקנה שמהם הם יצאו, האחפ שזה שיבולת הזקן, אחר שלא במקום יציאתם, הם לא מקבלים הערה של התפשטות ממעלה למטה מהבחינה הזאת. ולכן הם, זירנפין ומלכות של השערות, לא מקבלים כלום מהערת האוזן. ולכן הם לא יכולים לתת גם מהערת האוזן לזאת, מהבחינה שכנגדם. ונשאר האור למעלה מהגופים. איזה אור נשאר למעלה מהגופים? אור הזר של הרשימות, לאחר השבירה נשאר למעלה מהגופים, שם האותיות ולא בתוכם, כמו שהתבר עוד למעלה, למטה בסוד התגין. זאת אומרת שהתגין זה אותו אור שהיה צריך להעיר בכלים, אבל לא מאיר בהם, והסתלק למעלה מהם. אז כל אור הגר הסתלק מהם, ואפילו אור של הרשימה עצמה הסתלק מהם. עוד למדי למטה.
אזי מלכים לקחו הערותיהם בבחינת פשטותם למטה במקום הגוף. אומר, כי דלת חלוקות יש באור העיניים. ג' ראשין וגוף. מה זה באור העיניים? אור שיצא בזיווג על בחינה א', וכן בהמשך בגדלות על בחינת חוכמה. אז אומר, מה דלת חלוקות? ג' רשין וגוף. זה דלת. ג' רשין זה ג' בחינות וראש. כסף שירות לראש נחלקים לג'. הראש א' הוא גלגלת בעיניים. הראש הבית הוא אוזן, הראש הג' הוא חותם ב'. ואחר כך הגוף שהוא זון. כך התחלק עולם הניקודים. ראש א', שהוא גלגלת בעיניים דראש, הוא נקרא ראש א' איסות. שם מתעבור בלמעלה דאק. והוא אינו מצטרף כלל, סליחה, ראש א', כן, ראש א' איסות, שמתעבור בלמעלה, ואינו מצטרף כלל לפרצוף את הנקודים. אז אם אנחנו מסתכלים על איך יצא הפרצוף עולם הניקודים, אז אם נדבר ממקום תבור דאק, אז פה יצא עולם הניקודים. אז יצא גלגלת עיניים, אוזן, חותם, פה. לכאורה היה צריך להיות פה הזיווג במקום הפה. הוא יצא במקום גלגלת עיניים, אז גלגלת בעיניים זה ראש א' יסוד. ראש הבית, בחינה הבית, יצא על בחינת האוזן, שזה בחינת כתר, ובחינה שלישית יצא על חותם פה, שזה בחינת אבא ואמא. אלה ג' הבחינות של הראש, ולאחר מכן זה עד הנקודים. אחר מכן זד הנקודים יצאו כבחינה רביעית. זה מה שאומר לנו פה. ראש א' אינו מצטרף כלל לראש דה נקודים, כי ראש דה נקודים זה רק כתר ואבא ואמא. זה רק מצד החפ. בגלגלת הביניים יצא למעלה מתבור דאק. וראש הבית הוא כתר דה נקודים. וראש הג' הוא אבא ואמא דנקודים, והגוף הוא הזת דנקודים. דהיינו, בקטנות הוא יצא עד מקום הפרסה. עד לפה יצא הזת דנקודים. אני מצייר אותו בצד ולא ישירות מהראש, כי בקטנות הוא לא היה התפשטות מנהובי מראש. אז זו החלוקה לדלת בחינות. א', ב', ג' וד'. שכל פרצוף נאצל על ידי הראש. שבפרצוף העליון. וכן גם הפרצוף דנקודים שיצא מעיניים נאצל בעליון ממנו שהוא ראש לגוף הפרצוף השג עצמו. מה הוא אומר? מה זה שכל פרצוף נאצל על ידי הראש שבפרצוף העליון? למשל, כשנסתכל על גלגלת, אז גלגלת יצא, גלגלת יצא ואחר כך הזדקך, ופרצופיו יצא מהראש של גלגלת שנקרא אבא פנימי. אותו דבר סג יצא מאב, ואותו דבר עולם הניקודים יוצא מסג. עכשיו הוא רוצה להראות לנו את ההשלכה של כל מה שלמדנו על שעדנז גץ, בדק חיה ומלאכת סופר, שזה האותיות שיצאו להראות לנו את ההשלכה של פרצוף השערות על בחינות אלו. והנה הזיווג הזה שהיה בראש השג לצורך הניקודים, שיצאו שם דלת חלוקות הנ"ל, מכונה שערות דיקנה דסג. מה הוא אומר? הוא אומר, אנחנו ראינו פה דלת חלוקות. ודלת חלוקות הללו יצאו גם בפרצוף
השערות שממנו נובע עולם הניקודים. עכשיו אנחנו רוצים לראות את הבחינות שם. שג' תיקוני דקנה הראשונים, התלויים בראש השג עצמו, הם בחינת הראש א' שאינו מצטרף לפרצוף, והם נקראים אורות החפ שבמקום יציאתם. זה החפ הראשונים שיצאו. החפ הראשונים, שהם שערות דקנה, אבל הם החפ שיצאו במקום יציאתם, דהיינו במקום החפ הראשונים, מהם נובע ראש א' יסוד. שכאמור יוצא למעלה מטאבור ולא מצטרף לראש דניקודים. ראש דניקודים נובעים לא מהחפ האלה שבמקום יציאתם, אלא מהחפ של השערות דקנה עצמם, שזה נקרא חפ שלא במקום יציאתם. כלומר השורש של פרצוף החפ שהם הניקודים, והם נקראים אורות החפ שבמקום יציאתם. כלומר השורש של פרצוף החפ שהם הניקודים, זה לא הראש, אלא רק השורש. עד לפה, זה כנגד הבחינה א', שראינו שנקראת ראש א' יסוד. אז מה עומד כנגדם בעולם, בפרצוף השערות? זה החפ הראשונים, אולי פה גם אפשר לראות את זה, שנובע מהשג, שזה החפ הראשונים האלה. שמחלקים את ראש השג לשניים, אז הם עדיין שייכים למקום ראש השג עצמו. זה בחינה א'. שיבולת הזה כאן הוא בחינת ראש ב' וראש ג', הנקרא מורות החפ שלא במקום יציאתם. אז יש גם את שיבולת הזה כאן שם החפ, אבל של הראש שנקרא גלגלת הביניים והחפ של שערות דקנה. אז החפ האלה במקום מציאתם זה הבחינה א', החפ האלה של שיבולת הזקן זה בחינה ב' וג'. אז יש לנו בחינה א', שזה החפ הללו. יש לנו את בחינה ב', שזה הכתר. יש לנו את בחינה ג', שזה אבא ואמא. ב' וג' נובעים משיבולת הזקן, מאוזן וחותם פה. בחינה ב' מאוזן, בחינה ג' מחותם פה. כל הג' האלה נובעים מראש. יש ראש של ממש ראש השג, ויש את הראש של שיבולת הזקן, שאומנם יצא לבחינת גוף, אבל הוא עדיין שייך לראש. והכחב די נקודים, מקבלים מהחפ אלו שבשיבולת הזקן. הכתר מקבל, ועכשיו עושה את ההגבלה. ואומר שכתר והבבים המקבלים מהחפ האלה שלא במקום יציאתם, שהם נקראים שיבולת הזקן. הכתר מקבל מראש מבחינת האוזן, ואבא ואמא מבחינת החותם פה. דהיינו כל בחינה מבחינה שכנגדה בראש השג. הכתר שהוא ראש הבית מקבל מאוזן שבשיבולת, שהוא מבחינת ראש הבית של הדקנה, וחוכמה בינה דניקודים שם ראש הגימל מקבלים מחותם פה שבשיבולת, שם ראש הגימל דקנה. עד לכאן גמרנו עם ג' החלוקות הראשונות וההקבלה שלהם לפרצוף השערות. והזד הניקודים, שהם מבחינת הגוף של הניקודים, מקבלים מן הדקנה שלמטה משיבולת, שהם גם כן מבחינות הגוף של הדקנה. ולמדנו את זה בתחילת חלק כבר. דיינו, הזד הניקודים מקבלים מתחת לשיבולת הזקן, משטח עליון ושטח תחתון. עד לפה סיפר לנו על החלוקה. למה צריך לדעת החלוקה? כי דרכה אנחנו לומדים על מה קרה בשבירה, וכתוצאה מזה למה מתויגים
השעטנז גץ בגימל תיוגים, והבדק חיה בתג אחד, והמלאכת סופר בכלל לא מתויגים. וזה אמרו, אזי מלאכים לקרוא אורותיהם מחמת הסתכלות, אור עיני אק באורות העקודים, מבחינת התפשטות למטה במקום הגוף של אק. כך כתוב למעלה, מסביר בעל הצולם, עברנו לעמוד תף קוף יוד בית. כלומר, שהזין מלאכים, שהם מבחינת הגוף של פרצוף הנקודים, מקבלים מבחינת הגוף של דקנה, בית המזלות, שטח עליון ושטח תחתון. בסדר, הלאה. עוד פעם, שעזרים מלאכים שם מבחינת הגוף של פרצוף הנקודים, מקבלים מבחינת הגוף של הדקנה מלמטה משיבול. שם מבחינה שכנגדם בראש הסג, ונקראים עקודים דאק. למה? להיותם למעלה מתבור דאק. והנקודים מתחילים, רק למטה מתבור כנודע. וזה המרוב, ולכן נשברו. למה? כי חסרו ממנו הערת גר שבו. שם מחה במקומם למעלה. כלומר, שאין להם שורש בראש, בראש שהם גר. מה זה ראש? שלמות. דהיינו, אין להם שורש בראש של גר מתחילת הצילותם. מה זה מתחילת הצילותם? שאין להם שורש בראש דסערות דיקנה. לא באחפ במקום יציאתם, ולא בשיבולת הזקן שהוא אחב שלו במקום יציאתם. אלא שמקבלים רק מגוף זה פרצוף השערות. כל הערתם רק מבחינת הגדלות זה הבבים עד הנקודים. כשלא יכלו לסבול האור של הגדלות, נשברו פנים ואחור. ובכל זאת כן מקבלים אור גדול מאוד. אבל לא מאותו אור של פרצוף השערות שיצא בסדר של צמצום ב' עם תיקונים. וזה שכתוב הבבימה, שלקח לקחו בית אורות חותם פה ולא חסר מהם רק אור אוזן בלבד, לכן לא ירד מהם רק מבחינת האחוריים. עכשיו מראה לנו שאם הבבימה כן לקחו מראש, תהיינו משיבולת הזקן שהם משוייך לראש, לקחו רק חותם פה, אז מה חסר להם מכל הראש? רק בחינת אוזן. אז חסר להם תג אחד, רק את האוזן. ולכן הם, כשהם התבטלו, אבא ואמא וירודו, החב שלהם למטה, אז כשהם חזרו לקטנות, מה שחסר להם זה רק הקשר לקטר. ואז חסר להם רק תג אחד. כי מתוך שהם מבחינת ראש בעצם, והיה להם הערה קצת מאור האוזן, כנל בדברי הרב, מאיפה? מתוך זה שהם זיווג די אוביות, והתקלו עם הזיווג די התלבשות של הכתר, לכן חסר להם רק תג אחד. כן, יש בהם מבחינת גב, מתחילת הצילותם. אלא, בבחינת אחור באחור, בקטנות אחור באחור, אז אין ראש ממש, אבל בכל זאת לא נשברו. מבית סיבות, א' ראש בעצם, וב' עליהם חפץ חסד. לכן אומר, אבל על כן, כל בחינה זו שיש להם מתחילת הצילותם נקרא פנים. אפילו באחור באחור, והם התקיימו ולא נתבטלו, אלא רק בחינת הזיווג דגדלות ופנים ופנים שהשיגו אחר כך בבחינת תוספות, הנקרא אחוריים כנל, היא לבד שירדה ונתבטלה מהם. אז מספר לנו, שהמקור של אבא ואימא דנקודים הוא אחור באחור, והם מקבלים מחותם פה דשיבולת, דהיינו מקבלים עדיין מראש. בגדלות
הם עלו והתקלו עם כתר לפרצוף אחד, לראש אחד, ואחר כך שירדו, ירדו שוב למקום הזה שאין להם את ההתקלות שוב עם הכתר. עוד לבית חטא. סליחה, לא גרלנו למעלה, נקרא קודם למעלה, מלמדי והלאה. בוא נקרא שוב את למדי. הוא כבר נתבהר לעיל. אלו הזין מלאכים, כי אלו הזין מלאכים מבחינת שעת נס גץ. לקחו הערותי מחמת הסתכלות אור העיניים, אור הנעק באורות הקודים. אז אמר לנו למטה, מה הכוונה שהם קיבלו רק מהסתכלות אור הנעק באור הקודים? הוא אומר, מדובר על שאמרנו למטה שזין מלאכים שהם מבחינת הגוף של פרצופים נקודים מקבלים מבחינת הגוף של הדגנה מלמטה משיבולת, שזה הבחינה שכן נגדם בראש הסג. ולמה אני מקרא עם הקודים דק? כי הם למעלה מתבור דק, כי כל הזת דנקודים קיבלו ממזל עליון ומזל תחתון, שמבחינה שכנגדם הם למעלה מתבור דק. וזה אומר מבחינת התפשטותם למטה למטה במקום הגוף שלק. התוך רוצה לומר שזה מבית המזלות. זה נקרא במקום הגוף שלק. מבית המזלות שם למעלה מתבור דק. ולכן נשברו. למה? כי קיבלו במקום הגוף ולא במקום הראש. רק הכוונה סג. כי חסרו מהם הערת גר שבו. מי זה הערת גר שבו? הערה של שלמות הבאה מראש של פרצוף השערות. שכאמור קיבלו רק מהגוף של פרצוף השערות. מי זה הראש? שהם אחר במקומם למעלה. או אחר במקום מציאתם, שיש שם אור האוזן, השייך לבחינת גר, או שיבול את הזקן, שיש בו תיקון של הראש, בבחינת תיקון קווים. זאת אומרת, הם קיבלו, הזד הנקודים, לא קיבלו מהראש. לא משיבול את הזקן, ולא מלמעלה משיבול את הזקן. ולכן נשברו פנים ואחור. ולכן תייגו ג' תגין. בכל אות מהם לאורות חיסרון ועדר, ג' מן האורות. בחינת גר, כתר חוכמה בינה, המצביע על שלמות. מה שיש בהם חותם פה, זה לא מועיל להם. הם הנזכרים מן הכלים שהם אותיות, ונשאר האור למעלה מהגופים, בעולם הצילות. שם נשאר האור, במקום עולם הצילות, צריך לומר. שהם האותיות, ולא בתוכם, כמו שהתבהר עוד למטה בסוד התגין, עוד למדבר. אבל אותיות בדק חיה, בשונה משעת נס גץ. מי זה בדק חיה? שהם כלים דאחוריים דאבא ואימא, דיינו אחפ דאבא ואימא, מהגדלות שחזרו חזרה למקום הגוף. זה עולם הנקודים. אפשר להתבהר לאל כי אבא ואמא לקחו בית אורות. בית אורות דשיבולת. שהם נקראים חותם פה דשיבולת. ולא חסר מהם, אלא אור האוזן דשיבולת. אור האוזן, לא אור האוזן דשיבולת, סליחה, אור האוזן של הראש הכללי, שהוא גלגל תו עיניים דשיבולת. ומה שאמרנו, אשר אבא ואמא לקחו בית אורות, דשיבולת, זה לא דשיבולת, אלא בית אורות דראש הכללי. שם חותם פה, ובחינת אחב דשיבולת. ולא חסר מהם, אלא האוזן בלבד של הראש הכללי. שאותו מי לקח? הכתר. ולכן לא ירד מהם רק בחינת האחוריים, וכנגד אותו האור האחד של האוזן שחסר מהם, אנו מתייגים תג אחד לבדו על כל אות מהם.
כי הוא לבדו נסתלק מהם, שעומד תלוי למעלה מן האות שהוא כלי. אות למד זין. כבר בארנו, כי מה שירד מן אבא ואמא נקרא בשתי שמות, והם אחוריים או פנים כנזכר לאיל באות למד. מה זה אחוריים או פנים? גלגלת ביניים נקרא פנים, ואחר נקראים אחוריים. והוא כאילו להיות חסר אור האוזן, שהוא היותר עליון שיש בכל ג' האורות, אוזן חותם פה של הראש. לכן החיסרון הנמשך להם על ידי הסתלקותו הוא גדול מאוד, שהוא הבחינה גורמת להם להחזירם פנים בפנים. כי בלי האוזן הם לא יכולים להיות ראש, ראש שלם. הם רק מן מסופחים לראש במצב של פנים ואחור, ולפנים בפנים הם ממש צריכים להתאחד עם אור האוזן. לכן החיסרון שלהם הוא גדול מאוד, אבל זה חיסרון רק של הכתר, ולכן הם מתויגים בתג אחד. והנה לו המוכין שם החסדים הנזכרים, עוד למד חט, והנה לו המוכין שם החסדים הנזכרים, הם נמשכים אל אבא ואמא, האם הכלים של נהי דרך אמפין. עכשיו עובר לדבר איתנו על עולם הצילות, וצריכים לזכור שכל האותיות המדוברות, למרות שאנחנו לומדים אותם מעולם הנקודים, כי שם קרתה השבירה, ודרך הקלקול שלהם אנחנו לומדים מה הם צריכים להתקן, האותיות האלה שייכים לזון דאצילות. כי התורה הקדושה נכתבה על פי זון דאצילות, או העולם נברא על פי זון דאצילות, שזה נקרא עולם. לכן אומר, שאלו המוחים שהם החסדים הנזכרים, הם נמשכים אל אבא ואמא, עם הכלים של נהי דאריך, שהוא בחינת הכתר. כדוגמת מוחין דזעיר אנפין, הנמשכים מלובשים תוך נהי דאבא ואמא. מי זה המוחין דזעיר אנפין נמשכים מלובשים תוך נהי דאבא ואמא? נהי דאבא ואמא הם לבושי מוחין, והם המלבישים את המוחין דזעיר אנפין טרם רדתם להעיר באבא ואמא בזון. והנה גם נהי אלו דרך אנפין ירדו למטה עם האחוריים דאבא ואמא. דיינו, כאשר מאירים לזון, אז לא מאיר רק נהי דאבא ואמא, צריך גם את הנהי דאריך. למה צריך גם אותם? צריך לומר, אנחנו נלמד את זה בעריכות בחלק י', שהוא השותף השלישי בבחינת ג' שותפים בבריאת האדם, שהוא זון. וערך אנפין הוא בחינת הכתר. ומבחינת סיבה ותוצאה, הסיבה הוא מסובב נקרא לו, יש לומר שזעיר אנפין מלביש על נהי דאריך ולא על אבא ואמא, ולכן צריך את השותפות של הנהי דאריך שיעלה משם מן. בעצם אם נסתכל על עולם הצילות, אז הזון דאצילות שעליהם עכשיו מדובר, הם מלבישים למטה מטבור דאריך, ומפה עד הטבור מלבישים אבא ואמא ויסוד, באופן כללי אבא ואמא. כדי להוליד את זון
אז צריכים להשתתף גם כתר וגם אבא ואמא. דהיינו גם הריחנפין וגם אבא ואמא. כנגד כתר ואבא ואמא זה עולם הנקודים. שהם ג' שותפים בבריאת הזון, שהזון נקרא אדם. ולכן אומר ששיתוף בין הנהי של הריחנפין, שגם צריך להשתתף, אומר גם נהי אלו, דרך הריחנפין ירדו למטה עם האחורה עמדה אבא ואמא. למה? כי גם הם צריכים להשתתף בזיווג הזה. כי ג' שותפים בבריאת האדם. למה ג' מצד סיבה ותוצאה? כי באמת הריחנפין בא לגלות את המקום של זון דה כתר. זון דה בריאה חתיכון. ויש לזה עוד השלכה גם בדלת מבחינות דור ישר וגם באק, אבל לא רוצה להאריך פה יותר מדי. ובבחינת היותם באים מריחנפין, דיינו החלק הזה שלהם, של הזון שבא גם מהכתר, נמצא גם עניין זה, יקרא חיסרון לנקודה העליונה, נקרא כתר. דיינו, אם אני מסתכל עכשיו על האותיות שנבעו גם מכתר וגם מאבא ואמא, אז יכול להיות שיש להם קשר לאבא ואמא, אבל יכול להיות שיש להם קשר מאבא ואמא, אבל חסר להם השיוך לבריאה חתיכון, שהוא הכתר. והשיוך שלהם לאבא ואמא לא די לי בהם, אבל בכל זאת חסר בהם משהו. מה חסר בהם? תג אחד, השיוך לכתר. ולפעמים חסר להם בתגים, גם השיוך לאבא ואמא, וגם השיוך לכתר. אז אני אצטרך ג' תגים לתייג אותם. ולעיתים לא, שייך, לא חסר להם כלום, כי הם נמצאים למעלה, והם משייכים גם לכתר וגם לאבא ואמא, כמובן כשהם יעלו למקום אבא ואמא. אז הם משייכים גם לכתר וגם לאבא ואמא, ורואים את הנהי שמתחברים בהם, אז אני לא צריך שיוך מיוחד על ידי התגים לאותיות הללו. כבר בערנו, כי גם זה נקרא בחינת חיסרון בכתר, וזה גרם לו, יען כי איננו לוקח אור האוזן רק בסופו. דיינו בידי התלבשות ולא בידי אוביות. אבל בערך שכבר אלו אני נתפשטו בסוד כלים דמוכין תוך אבא ואמא, נקרא חיסרון הזה על שם אבא ואמא, ולא על שם הכתר. טוב, דברים מאוד מסובכים בשביל חלק זין, אנחנו בעזרת השם מקווה לזכור לדבר על זה גם בחלק י', שם אנחנו מדברים על הזיווג לצורך זעיר אנפין, לצורך הולדת זעיר אנפין. מתג אחד לשלושה תגים, ואין לנו מצב בעצם שיש בית תגים, כי כשחסר לאבא ואמא הכתר אז אנחנו רואים חסר אחד, אחרי זה חסר לזון אבא ואמא וכתר, ואז אנחנו קופצים לשלושה. מכיוון שאבא ואמא כאחד השערים וכאחד הנפקים, אין מצב שנותנים רק את האבא ולא את האמא. תמיד האמא נותנת גם את האבא איתה. אבא ואמא הולכים יחד, שזה אבא ואמא, ואם תסתכל גם על המציאות הגשמית, אף פעם הילד לא נובע רק מהאמא או רק מהאבא. ומה שאנחנו רואים ששטוקי והסופי, זה לא שאין אותם, אלא לא מכירים אותם. אבל הקדוש ברוך הוא, לא פעם נעלם מתפיסת האדם. דיינו לא מרגישים את החלק הרוחני שלו. אז אדם יכול להרגיש בחסרונות שלו את צד המקור שלו, של אבא ואמא, את הקשר אליהם, ויכול להרגיש גם, או יכול להרגיש קשר לאבא ואמא, שזה יותר לתפיסת העולם הזה שלו, לתפיסה הקרובה. אבל לא מרגיש, לערכים של העולם הזה, אבל לא מרגיש את הערכים אלוקיים, ערכים רוחניים. אז השאלה אם אדם יש לו רק רצונות שלו, של עולם הזה, אומר רק מה שאני רוצה, זה חסר לו שלושה תגים. כשיש לו גם את אביו ואמו, שהם ערכים, שהם יותר שורשיים, שהם כאילו ההיסטוריה שלו דיינו נקודה פנימית, אז כבר יש לו נקודה פנימית, זה תג אחד. עדיין חסר לו, עדיין הוא מתויג. ויש כאלה רצונות שהם גם קשורים לבורא דבר שהם רצונות רוחניים, שרצונות הרוחנים האלו לא צריך להם בכלל תג, כי הם משייכים כבר לעבודת השם. ואם היינו רוצים לחלק את זה, אז היינו אומרים שזה, יש עבודת השם שלא צריכה תגים. יש עבודת המידות שזה צריך תג אחד, כי אדם צריך לשייך אותה להשם. ויש עבודה של העולם הזה, שהיא צריכה ג' תגים, כי גם אותה צריך לשייך גם לערכים יותר פנימיים, אפילו למידות, וגם צריכים לתייג אותם ולחבר את זה לאבא ואמא,
לבורא יתברך שזה נקרא הכתר. איזה מציאות יש בפרצוף השערות, איזה מציאות יש מתחת לטבור? איזה טבור? מתחת לטבור דאק. אנחנו תמיד אומרים... בפרצוף השערות אין. הוא מסתיים שם בטבור דאק. יש למטה מטבור של פרצוף השערות עצמו, ששם יש את בית המזלות. בבית המזלות זה למטה משיבולת הזקן. אבל כל זה זה עדיין בתוך היחס של, אם אנחנו מסתכלים על למעלה מטבור הכללי דאק. אם אנחנו מסתכלים על פרצוף סג, שהיה קודם לכן, אנחנו רואים שנקודות הסג ירד למטה מטבור. אז הייתי מצפה שבשערות הסג, שהזיווג הפנימי, יהיה ממש השלכה שלו, ממש כמו איזשהו העתק. על סמך מה אתה מצפה כך? הפרצופים הקודמים כן היו בצורה כזאת. לא, גם לא היו בצורה כזאת. למשל, אם תסתכל על פרצוף אב, אב הפנימי יסתיים במקום הטבור דאק, ולא יתפשט למטה מטבור דאק, למרות שאק יתפשט עד סיום רגלין. אז אל תצפה סתם, תוריד את רמת הציפיות שלך מהפרצופים. מה זה אני דקטר הללו? אנחנו למדנו שראש דעולם הנקודים בנוי מכתר ואבא ואמא. ויש לנו גם את הזד הנקודים. כשהזד הנקודים מקבלים גם מכתר וגם מאבא ואמא, אז הם קיבלו מג' בחינות. מג' בחינות של ראש, מכתר, מאבא ואמא. כשהם חסר להם כל כתר ואבא ואמא, אז חסר להם ג' תגיד. כשחסר להם רק כתר, חסר להם רק תג אחד. עכשיו, מי זה הכתר הזה? אז הוא הולך איתנו לעולם הצילות ואומר לנו כך. בעולם הצילות, עולם הצילות בנוי בצורה הזאת. יש לנו את בריח התיכון, שהוא עריך הנפין. עריך הנפין יש לו הלבשה של אבא ואמא, עד הטבור. ומטבור ולמטה, אני לא, יש פה גם כמובן יסוד, אבל הוא חלק מאבא ואמא הכללי. ויש לו את הזון שמטבורו ולמטה. עכשיו אנחנו מדברים על הזון הזה, שזה הזון המדובר אצלנו, שם האותיות, כי זה מקום החסרונות. הוא אומר שהאותיות האלה של זון, הם לא יכולים להיות נובים רק מאבא ואמא. למה? כי הם באו להלביש את המטבור, ולמטה דרך המפין, שהוא בחינת הכתר. הכתר שלנו. הוא בריח התיכון. ויודע הם מלבישים מטבור ולמטה, אז חייב שעריך המפין ישתתף בזיווג. למה? כי הם באים להלביש אותו, הם באים לבטא אותו. הם לא באים לבטא את אבא ואמא, כי אבא ואמא לא מתפשט למטה מטבור. לכן הם באים לבטא את בחינת הקדוש ברוך הוא. אבל מצד שני, הם לא יכולים להיוולד מהסבא, מעלי עליון. הם צריכים להיוולד מאבא ואמא. אז הוא אומר שאבא ואמא, כשהם מתאחדים לאחד, אז הם מולידים אותו. אז אבא ואמא זה בחינה אחת, והכתר זה בחינה אחת. האחת הזאת זה 2+3. עכשיו, כשהזון האלה, שאנחנו אומרים שהם נובים, הם צריכים לנבוע מהנהי, כי תמיד מולידים מהגוף, מהנהי מולידים. אז הנהי דקטר, שזה הנהי שלו, ואני דה אבא ואמא, שאחר כך הזון עולה לה, אני דה אבא ואמא כדי להיוולד מהם, שניהם שותפים בבריאה, אבא ואמא, והקדוש ברוך הוא, שזה עריך הנפין. עכשיו הוא בא לדבר איתנו על האותיות, הוא שואל, מאיפה נובעות האותיות האלה? החסרונות מאיפה נובעים? מאבא ואמא, וממי שלמעלה מאבא ואמא. שצריך להסתכל תמיד על בית סוגי שורשים. אז אבא ואמא באצילות, זה אבא ואמא ויסוד. וערך האנפין זה הכתר. בעולם הנקודים איך זה היה? בעולם הנקודים הם נובעים, אז זה הנקודים, בגדלות. כשנעשה זיווג בגדלות, סליחה, כדי להוציא את הזד הנקודים, נעשה זיווג באבא ואמא שהשתברו עם הכתר. דיינו גלגלת הביניים והחפ, הם קולים את כל הכתר ואבא ואמא, לא קולים את יסוד. אלא כתר ואבא ואמא התאחדו לאחד, ונעשה זיווג פנים ופנים, ונולדו על זד הנקודים. אז גם בעולם הנקודים, יש לנו את הכתר ואבא ואמא שהם משולבים, כדי להוציא את הזד הנקודים. הם הצטרפו לראש אחד,
בתוך אבא ואמא, כדי להוליד את עולם הניקודים. אז, ואותו דבר קרה בערך האנפין. עכשיו הוא בא ואומר לנו, נשברו הכלים. הזון האלה, לא בעולם הצילות, הזון האלה באו משבירת הכלים. זה האותיות שלנו. אז הוא אומר, יש להם שתי שיוכים. יש מצב שחסר להם רק הכתר, כשנמצאים במקום אבא ואמא, אז חסר להם רק הכתר. אז יהיה להם תג אחד. זה נקרא בדק חיה. אבל כשהם פה במקום מזון, כשהם פה במקום אבא ואמא, אז חסר להם רק הכתר. כשהם במקום מזון ממש, אז חסר להם גם אבא ואמא וגם הכתר. אז אם הם מתויגים שלושה תגים, והם נקראים פה שעטנז גץ, כשחסר להם גם אבא ואמא וגם הכתר. עוד למתחת אור פנימי. וזה שכותב שהכלים נעיד הכתר המתלבשים מאבא ואמא בבחינת הלבושי מוכין, ואפשר לומר, לא רק באבא ואמא, אלא גם בזון, נתבטלו גם כן. אבל הם אינם נחשבים לבחינת הכתר, כיוון שכבר נתלבשו באבא ואמא. אז באבא ואמא יש גם את הנעיד הכתר, וגם את אבא ואמא. בו מטעם, אמרנו לעמוד תף קופיות ג' והוא מטעם שזה הראש הבית שהוא כתר דניקודים לא לקח כלום מבחינת הזיווג דגדות של הניקודים. בשביל מה הוא אומר לנו את זה? כדי לומר שבאמת הזיווג הוא היה רק של אבא ואמא. אם אנחנו מסתכלים על הזיווג דגדות, אז הזיווג הוא של אבא ואמא שהתפשט, לא של הכתר. אז הוא שואל כאילו שאלה סמויה, מרגע אתה אומר לי שבשבירה היה חסר לזד הנקודים עכשיו שנשברו ונפלו למטה מפרסה, חסר להם גם הכתר וגם המבים, אבל רק המבים עשה זיווג, לא הכתר. למה אתה מתייחס גם לכתר? הוא אומר, כי הכתר נמצא בתוך אבא ואמא. אבא ואמא האלה כוללים גם את הכתר. לא באמת עושים זיווג עם הסבא, אבל התפיסות של הסבא נמצאות באבא ואמא, של הסבא וסבתא. ולכן הקרבה של סבא וסבתא עדיין יש בה עם קרבה שהיא קרבה שקרובה לערבה. כמובן שמצד ההלכה יש, מצד האמא יש את 24 בחינות קרבה כמו שמביא הרמב״ם. אבל תמיד אנחנו מייחסים את זה לשתי מדרגות. אז הוא בעצם הוא בא להגיד לנו, למדנו הרי שכתר דניקודים לא משתתף עם אבא ואמא בזיווג, אלא רק אבא ואמא עושים את הזיווג. אבל בתוך אבא ואמא תמון הכתר הזה, כי הוא קיבל מהכתר את הנאי שלו. אז הוא אומר, לא לקח כלום מבחינת הזיווג דגדות של הניקודים, כי הוא מבחינת בינה דרוש, ובינה דרוש לא השתתפה בזיווג. אז הוא אומר, הוא מבחינת בינה דרוש, וגם מתחילת הצילותו. דיינו, בינה דרוש הכללי, שכתר וחוכמה, זה מבחינת ראשה לפיסות, ובינה זה אוזן דרוש הכללי. אלא רק מבחינת הנהי שלו, המתלבשים באבא ואמא. איזה נהי דקתר? הנהי דקתר ששימש לאבא ואמא. והיו להם ללבושי מוכין. שם הבא ובשעת הגדלות הנקודים, הם לבדם נתבטלו. זאת אומרת, יש נהי דקטר, ויש נהי שהכתר נתן לאבא ואמא. אם רוצים טוב לדעת, זה נהי דנהי דקטר. כי הנהי דקטר התחלק. בפנים באחור לומדים את זה. אבל כל זה, מי שלא מכיר טוב את הפרטים, יראה ככה. שמי שעושה את הזיווג זה אבא ואמא. בתוך אבא ואמא תמון הכתר. זה לא שהכתר עצמו, הקדוש ברוך הוא מתפשט לתוך האדם. למאבא ואמא ניתן חלק לבחינת הזון שהם קיבלו מהעליון שלהם. ובזה הוא רוצה להסביר לנו שלפעמים חסר תג אחד ולפעמים חסר ג' תגיד. שאלות חזרה. שאלה ראשונה. מה עם דלת החלוקות? בראש דסערות, מה עם דלת החלוקות? בראש דנקודים, בפרצוף הניקודים.
אמרתי בראש השערות קודם, לא בראש השערות, בפרצוף השערות. מה מדלת החלוקות בפרצוף השערות? ומה מדלת החלוקות בראש די נקודים? שאלה שנייה. מאחד מקבלים מזד הנקודים, ועל מה מצביע החיסרון של המקום שממנו אינם מקבלים? שאלה שלישית. מה ההבדל בין בדק חיה לשעטנז גץ מבחינת שורשם בפרצוף השערות? שאלה רביעית. מהו הקשר בין נהי דערכנפין בסוגריים הכתר לבחינת הזון והרי הוא עלי עליון מהזון? הסבר הן בעולם האצילות והן בעולם הנקודים. עד כאן היום, תודה רבה.